אחד הדברים שהכי חשובים להשקיע בהם בחיים האלה זה חום. חום פנימי, הקשר שלי עם עצמי. אני יודעת שאני נוגעת בעצמי ככה הרבה במקום הזה של הנשימה, ואתם יודעים, נשימה לנשמה. אז המסר המאוד מאוד חשוב שיש לי לתת זה שקור בין בני אדם זה משהו שקורה יותר ויותר בעולם שלנו. אנשים כבר מפחדים להגיד מה שהם באמת מרגישים כי הם חושבים שלא יהיה לזה ערך מהצד השני. והאמון שמישהו שומע בצד השני את מה שיש לך באמת להגיד על הלב זה משהו שמגיע רק מעבודה רוחנית. ברגע שאני מצליחה לקצר את המרחק ביני לבין עצמי, יש לי את היכולת לשדר חום גם כשאין מסביבה.